from my head, left me blindly here to stand, but still not sleepy. שלום, שלום, מה שלומך? שלום, שלום, נעים מאוד, אני יהל. מאיפה את? בישראל? אני מראש העין, בת 24. איך הגעת לבוב דילן? בוב דילן עשה לי טוב. כן, תשמעי, זו בחירה נורא ריסקית, כי בפרטי מי שהצליח לפצח את דילן לאחרונה, או פעם, זרקה ברץ, או אדל כמובן, וזה מאוד ריסקי, סך על הסיכון, זה יכל גם להיגמר מאוד מאוד רע, נגמר מצוין לפי דעתי. תודה רבה. יש לך אוויר בקול מקסים, זה שאת עם גיטרה מפוחית, זה בטח עוזר לך, אצלי ואצל מוש. הסתובבנו ואני נורא שמח. אגב, אתה הסתובבת? כן, אני... אה, באמת? חייבת שק שלכם, תודה. תגידי, את ילידת ראש העין? נולדתי בראש העין. מה, את תימניה? מה אכפת לך? איזה עדיי, מה? אתה מחפש זמרים או ביציאות להפריה? אני לא מבין את השאלה, איזה עדת. זה לא מסתדר לך שזה כזה תימניה ובוב דילן, כאילו? סתם, מעניין אותי, אני רוצה להכיר אותה. יש לך חבר? יעל, אני אגיד לך, הביצוע באמת היה מדהים. כן, הרבו אנשים שמעיזים לבוא ולבצע שיר, בלי כל הזיקוקים, בלי כל הבלגן. אבל מצד שני, גם מה שהיא עשתה פה הוא נורא צפוי, כי היא יכולה להיגמר רק בזה. נכון. ראיתי כבר הרבה כאלה מקרים שהסתובבנו, אמרנו, וואו, בוב דילן, גיטרה מפוחית, וזה די נתקע שמה בסוף. אוקיי. אני אשמח אם נהיה ביחד, אבל אני אצליח ממך הרבה, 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 הרבה יותר. אוקיי. אוקיי, בסדר. עכשיו, מה את רוצה? כי כולם פה נורא ראויים. את צריכה להבין מה את צריכה באמת, בשביל לנצח את זה. תבחרי נכון, בשבילך. רגע, אני צריכה להחליט עכשיו. בגדול הדבר שאת צריכה להחליט בסוף, כן. יהל, זה הזמן שלך להחליט. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. החליטה. את הגל שלובה עם חורף, עם חיוך בשתי עינייך הסתכלת עליי וכבר הרגשתי איך איך שלכת אהבה נופלת על אדמת חיינו מה עושים עכשיו? שאל אותי ליבך היא מפריעה עם אביב, בואי נעד בתוך אביב לא עושים עניין לזמן לא אכפת לנו לאן לא אכפת לנו, נראה איפה נגיע כן, טוב, לא טוב, אוהב אותך, רצים איזה כיף, איזה הפתעה, וואו בהצלחה